אז הבנו מה הם מדדים, למה הם משמשים, איך הם מורכבים. בחלק הזה נכיר קצת יותר את המדדים המרכזיים בארצות הברית. המדדים האמריקאים, בואו נתחיל. ישנם כמה מדדים מרכזיים בשוק האמריקאי. המדד הראשון שנכיר הוא הדאו ג'ונס אינדוסטריאל אברג', או בקיצור, דאו ג'ונס. הדאו הוא המדד הוותיק ביותר, והוא קיים מאז 1896. מדד הדאו משקלל את שערי 30 המניות של החברות הגדולות ביותר שנסחרות בבורסות לניירות ערך בארצות הברית. מדד זה הוא מדד מרכזי ביותר, והחברות הכלולות בו נקראות לעתים חברות בלו צ'יפ. מונח שנלקח מעולם ההימורים בבתי הקזינו. שם הבלו צ'יפ נחשב לז'יטון משחק בצבע הכחול, והוא בעל הערך הגבוה ביותר. בחלקים הקודמים למדנו מהם מדדים, ושכל מדד מורכב מאוסף של ניירות ערך ומעניק משקל יחסי לניירות הכלולים בו. בשונה ממדדים אחרים שנכיר בהמשך, מדד הדאו הוא מדד שאינו משוקלל, ולכן המשקל היחסי של כל אחת מהמניות שכלולות בו שווה, ואין חשיבות לשווי השוק שלהן. כמה דוגמאות לחברות שכלולות במדד: בואינג, אינטל, אפל, וגם חברות שלא באות מסקטור התעשייה, כמו גולדמן זאקס ומקדונלדס. מדד נוסף ומרכזי מאוד שנוסד ב-1926 הוא מדד ה-S&P 500. ה-S&P 500 כולל את 500 החברות בעלות שווי השוק הגדול ביותר שנסחרות בבורסות בארצות הברית. המניות במדד נבחרות על ידי ועדה של חברת סטנדרט אנד פורס, שהיא חברה בינלאומית גדולה וותיקה לשירותים פיננסיים. הוועדה לוקחת בחשבון גם פרמטרים נוספים מעבר לשווי השוק, כדי לייצג בצורה הטובה ביותר את כל המשק האמריקאי. כמה מהחברות המובילות שנכללות במדד הזה, שכולנו מכירים, הן מייקרוסופט, אמזון, פייסבוק, ג'ונסון אנד ג'ונסון, ויזה ועוד רבות. מדד ה-S&P 500 הוא מדד משוקלל, ולכן חלקה היחסי של כל מניה במדד נקבע לפי שווי השוק שלו. בשל היותו של ה-S&P 500 רחב ומגוון, הוא משמש כאינדיקטור טוב יותר של המשק האמריקאי מאשר מדד הדאו. וכמו שלמדנו בחלקים הקודמים, המוסדות והמשקיעים ברחבי העולם משתמשים בו כנקודת ייחוס אל מול ההשקעות שלהם, ומשווים בעזרתו את רמת הסיכון ואת מידת התנודתיות של השוק. זוכרים מהחלק על מדדים? יחד עם בורסת הנסדק, הושק ב-1971 גם מדד הנסדק, ובשמו הלועזי נסדק קומפוזיט, שלפעמים מכנים אותו גם הנסדק הגדול. מדד הנסדק הגדול כולל את אלפי החברות הרשומות בבורסת הנסדק, כשחלקה היחסי של כל חברה נקבע על פי שווי השוק שלה. בטח הבנתם כבר, המדד משוקלל. מדד זה כולל בעיקר חברות טכנולוגיה, אבל גם חברות פיננסים, תרופות ותעשייה. הנסדק תנודתי יותר מהמדדים האחרים, כיוון שהמניות של חברות הטכנולוגיה בבסיסן נוטות להיות תנודתיות יותר. מדד נוסף של חברות הכלולות בבורסת הנסדק הוא ה-NDX 100. הנסדק 100, בשונה מהנסדק הגדול, הוא כולל רק את 100 החברות הגדולות במדד הנסדק, ובו חברות טכנולוגיה בעיקר, ולא כלולות בו חברות פיננסיות. בנוסף לשלושת המדדים שהכרנו עכשיו, קיימים שני מדדים נוספים, מדדים הכוללים בתוכם גם את מניות השורה השנייה, מדדי הראסל, שמפורסמים על ידי חברת פרנק ראסל, שגם היא חברה לשירותים פיננסיים מהוותיקות והגדולות בעולם. מדד ראסל 3000 מכיל בתוכו 3,000 מניות. ונגזרת שלו הוא מדד נוסף, הראסל 2000, שבניגוד למדדים האחרים עוקב אחרי 2,000 המניות בעלות שווי השוק הנמוך בינוני מתוך מדד הראסל 3000. מדד זה, בניגוד למדדים אחרים, משמש כנקודת ייחוס טובה יותר להשקעות בחברות בעלות שווי שוק נמוך יותר, שנקראות small cap או mid cap companies. לסיכום, אפשר לומר שלכל מדד ישנו תפקיד מעט שונה. הדאו ג'ונס משמש כחלון ראווה טוב יותר לשוק המניות הכללי. ה-S&P 500 ומדדי הנסדק הם הברומטרים המהימנים לשוק האמריקאי כולו על כל ענפיו. הנסדק משמש בשנים האחרונות כקטר של השוק, וכולל בתוכו את המניות של החברות הגדולות והמצליחות בעולם של היום, ובטח שמעתם עליהם: גוגל, אמזון, פייסבוק, מייקרוסופט, טסלה, אפל ועוד רבות. ואילו מדדי הראסל הם מדדים הנותנים אינדיקציה דווקא לצמיחת החברות הקטנות והבינוניות בשוק האמריקאי, שמדדים אחרים מזניחים.
אתם מוזמנים להמשיך וללמוד ממגוון השיעורים המקוונים שלנו על כל נושאי הליבה החשובים במסחר והשקעות. נתראה בחלקים הבאים.